אחד מהסימנים של אדם קדוש זה היציבות שלו. היציבות של האדם בעבודת השם תלויה ברמת הקדושה שלו. תראו מה עשה המלאק. ויבוא המלאק, נכון? מה הוא עשה? הוא הפיל אותה מוודאי לספק. יש אדוני בקרבנו עם עין ויבוא המלאק. למה נשמחה? יש השם בקרב עם עין. העבודה של המלאק זה לא להצפק. אדם כבר מתחיל להתעלות, מתחיל להתקדש. תשמע, לא בטוח שהרב הזה מהקדושה. אתה כולך קודש, רק הרב הזה הוא חולין. אולי, בוא נגיד. איך שהוא מגיע לזה מקום שכבר מתחיל לקדם אותו, פתאום מתחיל להתגנג. אדם כל החיים חי ברדיפה. וזה לא שהעולם רודף אותו, הוא רודף את עצמו. מהפרנויה הזאת, הרבה בעולם סובלים. זה פשוט רדיפה עצמית. אדם לא מקבל את עצמו איך שהוא כמו שהוא. בגלל שהוא לא מקבל את עצמו, הוא לא יכול לקבל אף אחד בדרך. ומפה דרך אגב, זה התקיעה של רוב האוכלוסייה, גם בפרנסה שלהם. אל תחשבו שמלמעלה הקדוש ברוך הוא עוצר שפע. הקדוש ברוך הוא נותן בלי סוף שפע. הייתי ממש צעיר, אז אבא רצה שנמסור שיעור. הייתי בחור צעיר. והוא קיים לי שיעור כל יום. ואז פתאום עבר תקופה טכנית, כל מיני מצבים. הייתי ממש בתחילת הדרך. בן 14, 15, 16, לא זוכר. ולא היה אנשים. אמרתי לו, אבא, למה? אני מדבר לבד. הוא אומר לי, אני התחלתי שיעור עם כיסאות. תתחיל גם אתה עם כיסאות. אני חצי שנה מסרתי לכיסאות. ולא פספסתי, חצי שנה. חצי שנה. פתאום יום אחד התמלא. 3, 10, 20, 30, 50, 100, 200, 300, 500. חצי שנה, יום יום. יש שתי זקנים, אחד נוחה עדן עכשיו לפני חודש, אחד עוד יאריך ימים, שתיהם נושקים למאה. נו, הייתי רגיל לרמה אחרת. אבל הבנתי שזה העבודה, והמציאות ייצור את עצמה וזו. בכל מה שנתתי בעקביות, עיקר שורשים חזקים מאוד. אנשים 10 דקות נשברים. אין דבר כזה. יהודי חזק, כלום לא מפיל. כלום לא מפיל, כלום. כלום אסור שיפיל.